שלום לכם. עוד שבוע עשיר באירועים עבר על הכנסת בכל הזירות. במליאה, בוועדות השונות ובסיעות. מה העסיק את חברי הכנסת, מה הם הנושאים בהם טיפלו, ואילו הצעות חוק וחוקים עלו כאן במשכן. עובדים בכנסת, אנחנו מתחילים. הכנסת הודיע לי שאחר שהתייעץ עם כל הגורמים, הוא ממליץ לסיים את ישיבת המליאה על מנת שכל האנשים יוכלו להגיע הביתה. השלג והרצון של החקים להימלט מוקדם מהכנסת מנו היום כאבי ראש בקואליציה. הרוב הזעום שיש להם באופן קבוע נעלם היום גם הוא, בגלל הכרזות של חברי כנסת כי הם יעדרו מההצבעות בעקבות משבר הבתים בחברון. השיח הזה, כאילו קואליציה 61, כאילו אנחנו מפעילים לחצים, הגיע הזמן לעצור עם הדבר הזה. אם אני לא מסכים עם הדרך שבה הדברים מתנהלים כרגע, זכותי המלאה להשפיע על הדבר הזה. חזה ניסה להסביר היום לנתניהו בישיבת עשייה כי הוא לא בא להחליש את הליכוד אלא לחזק את ראש הממשלה. נתניהו ענה לו, אני חזק מספיק, תודה. ובפתח ישיבת עשייה גם רמז כי הוא לא רואה בחירות בקרוב. אנחנו נשארים בבית הזה לעשות את העבודה שלנו. תודה רבה לכם. הבעיות של הקואליציה הם לא רק בתוך סיעת השלטון, אלא גם ובעיקר מהבית היהודי. את נס המרד בנוגע לבתים בחברון הרים בצלאל סמוטריץ', הוא הודיע שיעדר מהצבעות כל עוד הבתים לא מאוכלסים. אני לא אחזור להצביע עם הקואליציה עד שהמתיישבים לא יורשו פיזית לחזור חזרה אל הבתים שהם רכשו כדת וכדין בכסף מלא. אתמול נפגשו השרים אורי אריאל, איילת שקד ובוגי יעלון כדי להרגיע את הרוחות, והיום הודיע מזכירות הממשלה על הקמת ועדת שרים לענייני התיישבות, אלא שהסמכויות על יהודה ושומרון נותרו אצל יעלון. בנט מסופק, אורי אריאל לא, ובישיבת סיעה שהתקיימה היום הודיע סמוטריץ' כי הוא מתמיד בסירובו להימנע מהצבעות, כשלא ברור עדיין אם במקרה כזה יקבל גב מהסיעה. לסוגיה הזאת יהיה המשך, זה אולי יקרה כבר ביום רביעי הקרוב אם תהיה מליאה והצבעות משמעותיות, ואולי בשבוע הבא אם עד אז סיפור הבתים בחברון לא ייפטר. בכל מקרה את הממשלה אף אחד לא רוצה להפיל, אלא רק להפחיד. חוק המישוש אושר היום בוועדת חוקה, חוק ומשפט לקראת קריאה שנייה ושלישית במליאת הכנסת. החוק השנוי במחלוקת עורר התנגדות חריפה של סיעות האופוזיציה ושל ארגוני זכויות האזרח. חברי הוועדה הוסיפו דרישה של חשד סביר למעשה אלימות על מנת לבצע חיפוש. האם שעת שאלות תחליף כמה מהצעות אי האמון בממשלה? חברי ועדת הכנסת דנו בהצעת חברי הכנסת צחי הנגבי ומרב מיכאלי לתקן את תקנון הכנסת ולאפשר שעת שאלות לשרי הממשלה. על אף שהשינויים נעשו בהסכמה של סיעות האופוזיציה והקואליציה, הציגו חברי הכנסת מסיעות האופוזיציה הסתייגויות מהנוסח או מהשינוי. אני חושבת שהצבעת אמון היא כלי חשוב מאוד בידי האופוזיציה. אף אחד לא לוקח אותה בקלות דעת והיא לא קורית סתם. ההפך, ככל שאנחנו מפחיתים מהיכולת להצביע אי אמון אמיתי, אז מתחילים כל מיני תרגילים של חברי קואליציה, כן לא מצביעים, לא מצביעים. אם זה היה אמיתי והם היו יודעים שהממשלה נופלת, הם לא היו משחקים אם לא לבוא וכן לבוא. שרת המשפטים איילת שקד סקרה הבוקר בוועדת חוקה חוק ומשפט את פעילות משרדה, זאת כחלק מחובת הדיווח השנתית. במהלך הסקירה הודיעה השרה כי הנחתה את ועדת האיתור להבין נשים שתהיינה ראויות למינוי כקדיות בבתי הדין השרעיים. עוד ציינה שרת המשפטים כי נבחרו קדים לבתי הדין השרעיים בפעם הראשונה מאז שנת 2009. בדיון נשאלה השרה שקד בין השאר על שקיפות הצבעות השרים בוועדת שרים לענייני חקיקה. אני לא אחליט לשרים אחרים איזה חוות דעת הם יפרסמו ואם הם רוצים לפרסם את ההצבעות שלהם או לא. אני חושבת ואני אמרתי את זה ככה, אני חושבת ואני אמרתי את זה גם לך חברת הכנסת סתיו שפיר, ששרים צריכים לפרסם את ההצבעות שלהם ואני עושה את זה. דרך אגב, זה לא משהו שאני חושבת שצריך לעשות בחקיקה, זה תרבות של הוועדה ואני מאוד מקווה שעוד שרים יצטרפו ויפרסמו את ההצבעות. הוועדה לזכויות הילד התכנסה הבוקר לדיון ראשון בסוגיית הפיקוח והאכיפה על עבודת בני הנוער בכלל ובחודשי הקיץ בפרט. זאת במטרה למנוע ניצול של ילדים ונוער עובדים ולדאוג לקיום הזכויות המגיעות להם בחוק. נציג משרד הכלכלה דיווח על אכיפה משותפת עם הנוער העובד והלומד. ככל שאנחנו נשתף יותר את בני הנוער במעגל התעסוקה, כמובן בהתאמה, כמובן בצורה מבוקרת, כמובן תוך פיקוח ואכיפה של תנאי העבודה שלהם, אז אנחנו נרוויח אותם בשמירה לסדר יום שהוא שפוי יותר, נכון יותר, פחות נראה אותם משוטטים ומסתובבים בלילות, ונוכל להפיק מזה גם ערכים חינוכיים בחודשי הקיץ.
חבר כנסת חדש לשס, יגאל גואטה, חבר מועצת עיריית בני ברק, הצהיר אמונים במליאת הכנסת, והחל לכהן כחבר כנסת במקומו של סגן שר הפנים משולם נהרי, שפרש מהכנסת במסגרת החוק הנורווגי. כמי שהגיע וצמח מהפריפריה, בחר להתגורר בשכונת פרדס קץ, והגיע לכנסת ישראל, חרף תנאי פתיחה לא פשוטים כלל ועיקר. מבקש אני להביא עם את המורשת הזאת של אחדות, נתינה ואהבת חינם לבית הזה. דלתי תהיה פתוחה לכל עם ישראל, ואתמקד בנושאים החברתיים, ובכלל נושא הרווחה הקרובים לליבי. ערב לפני שמציינים ברחבי העולם את יום השואה הבינלאומי, ותמונת המצב שמצטיירת הינה מדאיגה ביותר. ההסתה האנטישמית ברשתות החברתיות, מעמדה של ישראל בעולם, והאירועים האנטישמיים באירופה, כל אלה התנקזו לדיון שקיימה היום ועדת העלייה והקליטה בנושא. בהסברה אנחנו מפסידים, ישנו כמה גופים, אז הגיעו ואמרו, טוב, היום משרד התפוצות לקחו לו את ההסברה, היום זה רק חוץ ומשרד רועם, אבל בסופו של דבר אין מישהו אחראי, אין מישהו שיכול לקחת אחריות, אין מישהו, כמו שאמרת, יכול להתכלל ולהתעסק בזה. משרד התפוצות פרסם אתמול דוח מדאיג שעוסק במגמות ובתקריות אנטישמיות שהראו באירופה ובארצות הברית בשנת 2015. מהדוח עלה בין היתר כי יותר מ-40% מאזרחי האיחוד האירופי טוענים כי ישראל מתנהגת כמו נאצית כלפי הפלסטינים, חל זינוק של 84% במספר האירועים האנטישמיים בצרפת בחודשים ינואר עד מאי 2015, 57% מיהודי צרפת שוקלים להגר לישראל, וחלה עלייה של 53% באירועים אנטישמיים בבריטניה ועוד. הוגשו 16,000 תלונות על הסתה אנטישמיות ברשתות חברתיות, פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, כולל גיוס פעילים לפעולות אנטישמיות. גם הפיגועים אותם חווים אזרחי ישראל מתקשרים לנושא הדיון. רק אתמול פרסם השב"כ פרטים מחקירת המחבל שרצח את דפנה מאיר זכרה לברכה באותניאל. מהפרטים עלה כי הנער הושפע מסרטוני ההסתה שעלו ברשת הפלסטינית. כרגע באירופה אנחנו רואים מצב שההסתה בשפה ערבית מאיימת על ביטחון הקהילות, לא רק על ביטחון הקהילות, גם כן על ביטחון אירופי. פייסבוק בכלל לא מעסיק כוח אדם שמסוגל להתמודד בכל התלונות האלו. החברים והנציגים העלו היום דרכים אפשריות למלחמה בתופעה. אבל בשורה התחתונה נעשים מאמצים רבים במישורים שונים ובזירות שונות, ולעיתים נדמה כי הדברים מופנים למי שלא באמת רוצה לשמוע. מליאת הכנסת אישרה בקריאה ראשונה את הצעת חוק הדגל, הסמל והמנון המדינה. החוק מציע להגן באופן רשמי את שמה של מדינת ישראל, וכי שר הפנים יהיה רשאי לקבוע את דרכי השימוש בשם המדינה. חבר הכנסת אורן חזן, יוזם החוק, טוען כי החוק ממלא חלל ריק ומגדיר את שם המדינה פורמלית. הוא קם חבר כנסת ואמר, מי קבע ששמכם מדינת ישראל? מי אמר שזה שלכם בכלל? אני בכלל יכול לקרוא לזה מדינת הרשימה המשותפת החדשה. ולכן אני החלטתי כמחווה לקבוע לראשונה בחקיקה כשמה של מדינת ישראל הוא מדינת ישראל. יום הזיכרון הבינלאומי לשואה אשר יחול מחר ברחבי העולם צוין במליאת הכנסת. חברי הכנסת דיברו על רווחת ניצולי השואה וגם על ביטויי האנטישמיות הגואים בתקופה האחרונה. יושב ראש הכנסת יולי יואל אדלשטיין הביא כדוגמת תחרות איראנית של ציור קריקטורות להכחשת שואה. ההסתה, הגזבים, השנאה, הגזענות, כל אלו הם תעשייה שלמה ומשגשגת מתמיד. בחסות הרשתות החברתיות, בליבוי מדינות אויב ושלוחותיהן. מי היה מאמין שבימינו ירצחו יהודים בפתח של מרכול כשר בפריז, או בפתח של בית כנסת בקופנהגן? מי היה מאמין שיהודים התבקשו על ידי ראש הקהילה שלהם להוריד את הכיפה? אותם רוצחים לא מבדילים בין מדינת ישראל לעם ישראל וליהודי בכל מקום שהוא.
בנאומים בני דקה התייחס חבר הכנסת איימן עודה, ראש הרשימה המשותפת, לביקור שלו אצל סרבנית הגיוס תאיר קמינר. קמינר המסרבת לשרת בצבא על רקע מצפוני נשפטה ל-20 ימים במחבוש ועוררה סערת תגובות שליליות ברשת. סירובה עורר גם דיון בפרלמנט הבריטי, שהמהלכה זכה לתמיכה של מספר חברי פרלמנט, בדומה לעידוד לא זכתה מחבר הכנסת עודה. היום בבוקר הייתי בכלא 4 אצל תאיר קמינר, סרבנית גיוס. תאיר, את עוד תאירי על כולם. אנחנו מעריכים אותך, אנחנו אוהבים אותך. יחד נביא את היום שכולם יצדיעו לך אחרי סיום הכיבוש. עוד בנאומים בני דקה, חבר הכנסת אורן חזן עסק בעצירת הפיתוח של שכונת ברלב במזכרת בתיה. כבר לפני כמה חודשים פתחו תושבי השכונה במחאה על ההזנחה, אשר מתבטאת בחוסר תשתיות בסיסיות כמו מדרכות או פסולת בניין המושלכת ברחוב. חזן טען כי כספי פיתוח במועצה האזורית כנראה הופנו ליעדים אחרים וקרא לטיפול במצב. השכונה הוקמה לפני מספר שנים, החלה אכלוס לפני כ3 שנים, ואפלה בפלא עד היום לא מתקיים כמעט בכלל פיתוח בשכונה. אני קורא לחברי ראש המועצה מאיר דן, בוא יחד איתי, בוא נשב עם תושבי השכונה, בוא נשים סוף לפרסה הזו. חברי האופוזיציה ראו את המשבר הקואליציוני סביב הבתים בחברון והחליטו למנף אותו. 4 הצעות חוק לפיזור הכנסת הוגשו ונידונו היום במליאה, אבל במקום להבליט את המשבר בקואליציה, הם הביאו עד כמה גדול הפער בין החלקים השונים באופוזיציה. שמעתי אותך ואני התביישתי, זו לא אופוזיציה, חברי חבר הכנסת הרצוג, זו קריקטורה של אופוזיציה, אתה לא ראש האופוזיציה שלי, כי אין דבר שהציבור בישראל זקוק לו יותר בימים האלה מתקווה. את מציעה חלום, ובנט לעתים מציע גיהנום, והבינום שהוא מציע היא מדינה ערבית יהודית, ולכן אני מודע לזה שאת לשמאלנו, ואני מודע לזה שאת נוקטת עמדות משמאלנו, אבל בסופו של דבר, מה שאני מתכתב איתו זו המציאות עצמה. האופוזיציה לא הומוגנית, את זה כבר ידענו, וקריאת הביניים היחידה שהפריעה להרצוג בנאומו, באה מכיוונה של חנין זועבי. להגנת חברי האופוזיציה אפשר לומר שקשה מאוד לאחד סביב משהו את ישראל ביתנו, הרשימה המשותפת, יש עתיד, מרץ והמחנה הציוני. אתה השתגעת? אני שואלת אתכם, מה עוד אתה מוכן לעשות כדי לנסות לקשש קולות מהימין? אני חייבת לומר לך, כששמעתי שאתה אומר, אנחנו לא הימין הקיצוני ומרץ, אמרתי, וואו, אתה נשמע כמו יאיר לפיד. אתם שכחתם מה זה להיות אופוזיציה. אתם עסוקים בלהתחפש לימין, ולא אכפת לכם מה אתם מוכנים להחריב בדרך. עם אלטרנטיבה כזו, העם יעדיף את המקור ולא את העתק. העם יעדיף להצביע ישירות אל הימין ולא אל הצל של הימין. בקואליציה יכלו ליהנות מהוויכוח הזה. הם ידעו שלהצעת החוק אין סיכוי, כי סמוטריץ' וחזן הודיעו כבר הבוקר שהם יצביעו עם הממשלה, ובכל מקרה, כדי לפזר את הכנסת צריך רוב של 61 בקריאה השלישית, ולשם יהיה קשה מאוד לאופוזיציה להגיע. אני פונה לחבריי מהקואליציה, אנא מכם, תצילו אותם מעצמם, נצביע נגד הקדמת הבחירות, ואת הלכת הרווחה אנחנו נשמע בצד ההוא בעוצמה גדולה. הצעת החוק כצפוי לא התקבלה, וכנראה שרק ויכוח פנימי בתוך הקואליציה יכול לפרק את הממשלה. הרוב שלה הוא אמנם שברירי וקטן, למשול היא מתקשה, אבל היא בהחלט שורדת, ומציגה אחידות גדולה יותר מזאת של האופוזיציה. המפקחת על הבנקים חדווה בר הופיעה הבוקר לראשונה בפני חברי ועדת הכספים. המפקחת הציגה את משנתה בכל הנוגע לייעול המערכת הבנקאית, בדגש על שיפור השירותים הניתנים לאזרח. בדיון נשאלה מפקחת בין השאר על כללים וקריטריונים קבועים ושוויוניים בכל מה שנוגע למתן אשראי ופריסה של חובות לבעלי ההון לעומת משקי הבית. רבות אנחנו מדברים על הסדרי החוב שהיו לטייקונים, ואני מאחלת למערכת הבנקאית ולכל הציבור שכאלה דברים לא יהיו, ואני מאמין
מאמינה שהם לא יהיו בוודאי לא בסדרי הגודל, כי הראיתי לכם שהאשראי ירד. האמירה שלכם שצריכה להיות הוגנות כלפי משק בית קטן, בוודאי כמו לקוח גדול, היא מקובלת, היא נכונה. הבנקים לדעתי היום כבר במקום אחר, וככל שלא, אנחנו נטפל. חברי הוועדה לקידום מעמד האישה ולשוויון מגדרי קיימו דיון בנושא ההטרדות המיניות במד"א, זאת בעקבות תחקיר הערוץ הראשון של העיתונאית יפעת גליק, שחשף כי במסגרת הארגון סופגות עובדות ומתנדבות הערות מיניות מעליבות על בסיס יומיומי, ואף הטרדות פיזיות מצד נהגי אמבולנס. עם כל ההכשרות שעברתי וכל הניסיון שלי, וזה 7 שנים של התנדבות שבאמת אני אוהבת לעשות, אז בסוף מה שמעניין עובדים ומתנדבים אחרים זה התחת שלי נגיד, או כמו שראיתם בכתבה כל מיני אקטים מיניים שאני מעוניינת או לא מעוניינת לעשות. המקרים הספציפיים שעולו בכתבה יטופלו. אני לאחר הישיבה הזאת אעשה מאמץ כדי להגיע למנהל הזה. המנהל הזה לא יהיה בארגון אם יש אמת בדבריה. אם יש אמת בדברים האלו, שהוא ידע, הוא הסתיר מהנהלת מגן דוד אדום, הוא לא טיפל בעניין הזה כמו שצריך, הוא לא ראוי להיות מנהל במד"א. נקודה. אין דבר כזה. במליאת הכנסת הועלתה הצעה לסדר של חבר הכנסת יעקב מרגי בנושא התנערות ערוץ 20 ממחויבותו כערוץ יהודי שאינו ממלא את תפקידו כערוץ מורשת. לא מזמן פורסם בעיתון גלובס כי בתיקונים לרישיון שהגיש הערוץ למועצת הכבלים והלוויין, הובאה בקשה לבטל את האיסור לשדר חדשות ולמחוק את המילים בנושא מורשת ישראל מפירוט עיקר התוכניות. אני חושש שיהיה תהליך של זליגה איטית כדי להפוך את ערוץ 20 מערוץ מורשת לערוץ מסחרי, שיש קושי או ספינה סוערת והים סוער והספינה מחשבת להתאבע, לא לזרוק את הטלית והתפילין קודם. ועד היועצים הפרלמנטריים ועמותת ויקיפדיה ישראל קיימה בכנסת הרצאה בנושא מאחורי הקלעים השקופים של ויקיפדיה. ההרצאה סקרה כיצד עובדת ויקיפדיה וכיצד מתקבלות החלטות במיזם התנדבותי גדול כל כך. כשהגעתי לפה הייתה בכנסת הנוכחית, נקרא לזה, אני רואה יותר ויותר, בעצם עוזרים פרלמנטריים או עוזרים או אחרים שקשורים לחברי כנסת שנכנסים לערך אודות חברי הכנסת במחאות שלהם, והם מוסיפים כל מיני דברים, אז יש כאלה שמוסיפים כמובן מידע, בין אם זה חוקים שהוא מביא או כל מיני דברים אחרים, יש כאלה מהצד השני נקרא לזה של הסקאלה, שפשוט מעתיקים את הפאמפלט מהפריימריז ומסיימים את זה בערך. אז הסיכוי שהשני יישאר כמובן הוא לא גדול, ולכן אנחנו רוצים לחשוב ביחד איך אנחנו יכולים להוסיף לידע האנושי, לתרום לידע האנושי. יש פה חוקים בכנסת, צריכה להעביר מראש. עניתי על השאלה, לא נוח. עכשיו לגבי ספר האזרחות. השערה סביב הגרסה החדשה של ספר האזרחות לבגרות מסרבת להירגע. תעשי את עבודתך כמו שצריך, תציגי. אבל זה לא הגיע. אז אולי את לא מכירה, אולי את צעירה, תביאי שיש פה חוקים בכנסת, צריכה להעביר מראש. עניתי על השאלה, לא נוח. עכשיו לגבי ספר האזרחות. דיון חריף התפתח היום במליאת הכנסת סביב הגרסה החדשה אותה מקדם שר החינוך, וציטוטים ממנה נחשפו אתמול, בהם בין השאר נטען כי רצח רבין לא נבע מהסתה, וכי חלק גדול ממבצעי הפיגועים בגל הטרור הנוכחי הם ערבים ישראלים. אין ציטוט כזה, אמר בנט, והיום הגיב לדברים מעל לדוכן כשבקהל סוערות הרוחות. עורך לשוני שנזכר על ידי המשרד עשה דבר שלא יעשה, ולא לא, לא שמעתי את הגינויים למעשה הזה. הוא הוציא ציטוטים חלקיים של טיוטות ישנות, והספר כשהוא יצא יהיו בו מחלוקות, אבל הוא תמיד מביא את שני הצדדים. מה גבול חופש הביטוי מול חופש השיסוי? האם זה יעורר דיונים ערים בכיתה? כן! זה מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים דיונים מרים, זה לא דברים קלים, כי המצב במדינה לא קל. בנט טוען היום כי חלק מהדברים לא היו כלל, ציטוטים אחרים לדבריו הודלפו מטיוטות לא עדכניות, ולא יוכנסו לגרסה הסופית. חברי הכנסת לא היססו להגיב. מה שהממשלה הזו עושה, גם בהובלתו של שר החינוך בנט,
היא מקדשת את הלאומנות הדתית והמשיחית ומכניסה אותה לבתי הספר של הילדים שלנו. אני שואל אותך, אדוני השר, אתה קראת את ספר האזרחות ששם כתוב שאזרחי המדינה הערבים שהם אלה שרוטפים יהודים ופוגעים בהם בסכין. אני מבקש ממך שתעלה על הדוכן ותחזור ותגיד שזו טעות נוראית. במשרד החינוך תוקפים את העורך הלשוני שהדליף את הדברים ואמרו כי חרג מתפקידו. הוא עצמו טוען כי היה עד לשגיאות ענייניות ומפניהן התריע. ובכנסת כמו בכנסת מלבישים גם על הסוגיה הזו קרנבל פוליטי שלם, שכנראה עוד ישמש את הפוליטיקאים בימים הקרובים. תרבות, אנחנו פסיביים. אנחנו כספומט. אנחנו צינור שמעביר כספים למוסדות תרבות בלי לשאול שאלות מדיניות. אם גוף נמצא שנתיים, סיים את השנתיים הכשרה, יקבל על פי קריטריונים. לפי איזה קריטריונים? כמה ארצות, כמה כלים יש על הבמה, גודל תזמורת. מה, אני מפיקת על? שרת התרבות והספורט מירי רגב הגיעה הבוקר לוועדת החינוך כדי להגן על הקריטריונים החדשים של התוכנית אותה היא מעוניינת לקדם. לפי הצעת החוק, תוכל ועדה של משרד התרבות להחליט שלא להעביר תקציבים למוסד שיסית לטרור ויתמוך בו, שישלול את קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית ויציין את יום העצמאות כיום אבל. חופש הביטוי הוא חלק מה-DNA של החברה הישראלית. אין לי שום כוונה לפגוע בחופש הביטוי, בזכות יסוד במדינה. אבל... מדינה לא תממן גוף תרבות שחותר כנגדה. נקודה. רגב הדגישה כי מדובר בחוק קיים. בחוק התקציב ישנו סעיף שקובע כי שר האוצר יכול לשלול תמיכה מגופים אם הם לא פועלים על פי חוקים שחוקקו בכנסת. רגב למעשה מבקשת להעביר אליה את סמכות שר האוצר בכל הנוגע למוסדות התרבות. העובדה שמדובר בחוק קיים לא סיפקה את חברי הכנסת מהאופוזיציה, וזה אחר זה הם תקפו את התוכנית. תיאטרון שהוא איננו חתרני הוא תיאטרון שאיננו לרוחי. תרבות שאיננה קנטרנית היא תרבות שאיננה לרוחי. ואומנות שאיננה מטירנית היא לא מעניינת אותי. ולכן אני אומר, מי קבע את הקריטריונים האלה? התרבות הזאת שלך, התרבות הבלתי פוסקת בתכנים, ההפחדה הבלתי פוסקת של אומנים, היא זאת שמחריבה את התרבות. מה שאני לא מבין, השרה רגב, איך את מספיקה לריב ולהסתכסך עם כל האנשים כל הזמן? איך את בכל ברית מילה רוצה להיות הנימול, ובכל הלוויה המת, אבל כל הזמן? במבט לאחור, הימים האלה שבהם עושים את המהלכים האלה בתחום התרבות, נתפסים כרגע שפל היסטורי. בארצות הברית, מקארתי, מקארתיזם. בברית המועצות, ז'דנוב, ז'דנוביזם. אלה הם רגעי השפל של המדינות האלה. אני לא משווה שום דבר לשום דבר למרות הדמיון, אבל אני רוצה לומר לכם, המדרון הזה מוביל אותנו למקומות מאוד מאוד נמוכים ומאוד מסוכנים. עימות חריף נרשם בין חבר הכנסת אלעזר שטרן לבין השרה רגב, שהזכיר לה את פעילותה כדוברת צה"ל בהתנתקות. היא מצידה לא נשארה חייבת. היהירות הזאת, ואני אני אני, שעשתה נזק לצה"ל במלחמת לבנון השנייה, כשהתנהגו... תזמין, הצעה לסדר בוועדת חוץ וביטחון. עכשיו אתה רוצה לדבר איתי רגע. בבקשה. אני אגיד לך. לא, אני מייעץ לך. ואני, אני אבה, שהוא קו ישר שהולך בין ההתנתקות, כמו שהיא דבררה את צה"ל, שם היא שכחה רק לאן היא תלך אחר כך, כמו שהיא המשיכה במלחמת לבנון השנייה, שהכניסה אנשים, העיקר שתוכל להגיד אני ויראו אותה בתקשורת, אותו דבר כאן. כדוברת צה"ל, היינו צריכים לנקות שבוע ימים אחרי ששטרן דיבר כראש אכ"א. זו הייתה הבדיחה במטכ"ל. ומה לעשות שכששטרן סוגר את עיתון במחנה אחרי רעיון עם קצין הומו, ששטרן... רגע, שנייה, לא, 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 סליחה, סליחה. שטרן ביטל את מוסד היועצת המשפטית של הצבא, שטרן הדליף ליאיר לפיד מסמכים צבאיים מתיקים אישיים, לא, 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 לא. וננזף על ידי הרמטכ"ל. לא נמצא פה. לא, אבל הוא תקף אותי, אני צריכה להגיד. הדיון הסוער הקשה על יושב ראש הוועדה יעקב מרגי לא פעם, שיצא להגנתה של רגב וטבע מושג חדש. השרה, אני פה, רבותיי, אני אומר לכם, יש פה אנשים שפיתחו רגפופוביה.
על דברים שלא היו ולא נבראו. אני אומר לכם. רגב הודיע בדיון כי מטרתה ליצור שוויון תרבותי ולתקצב יותר את מוסדות התרבות בפריפריה, ביישובים הערביים ותרבות חרדית. האומנים החליטו לא לקחת חלק בדיון. היום זה היה הדיון הראשון בהצעת החוק שזכתה לכינוי אין נאמנות, אין תרבות. היא אומנם קורמת את האור וגידים, אך לשרה רגב יש עוד משוכה לעבור, שכן היועץ המשפטי לממשלה טרם אמר עמדתו בנושא. זה מה שעשתה הכנסת השבוע. נהיה כאן גם בשבוע הבא עם עוד חקיקה ועבודה פרלמנטרית במשכן. להתראות.